ישיבת המקובלים בית אל נוסדה לפני כ-270 שנה בעיר העתיקה בירושלים על ידי גאון הקבלה, הרב החסיד גדליה חיון. גדולי עולם כיהנו ולמדו בה, ביניהם רבנו הרשש הקדוש שנתמנה לראש ישיבת בית אל, החידה, המערית אלגזי, רבי יצחק אלפיה, רבי ידידיה רפאל אבולעפיה, המכונה הירא, ועוד גדולי עולם רבים. ממשיך דרכם של גדולי עולם אלה הוא הגאון המקובל ואב בית הדין בירושלים, הרב עובדיה הדיה, זכר צדיק לברכה, בעל שאלות ותשובות, ישכיל עבדי, שהקים את ישיבת בית אל בירושלים החדשה ברוח הישיבה מימים ימימה. הרב עובדיה הדיה הוסיף נדבך נוסף ללימוד הקבלה, והוא לימוד הנגלה הלכה למעשה בישיבת שלום עבדו, אשר למדו ולומדים בה מבכירי הישיבות בארץ, והיא חלק בלתי נפרד מישיבת בית אל. בראש ישיבות אלה עומד כיום בנו של הרב עובדיה הדיה, הרב המקובל שלום הדיה שליטה, ונכדו רבי רפאל הדיה. כל היום יושבים ולומדים פה עד מאוחר בלילה, מתפללים. ומיום שנפתחה הישיבה לא פסק לימוד התורה אף יום אחד. אנחנו מקווים להמשיך עד ביאת הגואל. בישיבה שלנו, בית מדרש גבוה להכשרת רבנים ודיינים, במהלך הלימודים הגענו למסכת חולין, הלכות שחיטה. וכשהתחלנו ללמוד הלכות שחיטה, ראיתי שחסר הרבה אמצעי המחשה להבין את הנלמד. היה אחד הפעמים שגם נסענו לבית המטבחיים בשביל להבין על מה אנחנו לומדים. ראיתי שזה לא מספיק. פעם אחת זה לא מספיק, פעמיים זה לא מספיק, 10 פעמים זה גם לא מספיק. צריך לשבת וממש לעבור לשם, להעביר את הכל לבית המטבחיים. הבנתי שאם לנו בישיבה חסר את האמצעי המחשה, זה חסר בכל העולם כולו. כל מי שלומד מסכת חולין, הלכות שחיטה, הוא לא יודע על מה מדובר, עד שהוא לא רואה את זה במציאות. עלה בדעתי לעשות סרט שימחיש את כל השחיטה עצמה, לצלם את כל מהלך השחיטה. דיברתי עם הרב ציון חוקיימה, שהוא מוסר אצלנו שיעורים בישיבה. הרב חוקיימה מאוד התפעל מהרעיון. צירפתי אתמול קלדרון, במאי ידוע, וברוך השם אנחנו מברכים על הגמר שהחיינו וקיימנו והגענו לזמן הזה. הרב ציון חוקיימה, מתלמידיו המובהקים של הרב בן ציון אבא שאול, זכר צדיק לברכה, הוסמך על ידי גדולי רבני ספרד והאשכנז בארץ ובעולם בתורת השחיטה והניקור. הרב בן ציון חוקיימה יודע להסביר דברים בצורה ברורה, בצורה יפה מאוד. יכול לקחת לפרק לך את הגידים, איזה גידים כשרים, איזה גידים לא כשרים, את כל הגידים. אנחנו אף אחד לא בקיא בדבר הזה. מוריי ורבותיי, השחיטה של הרב רבי בן ציון חוקיימה. זה השחיטה המהודרת, השחיטה האמיתית כמו שנהגו אבותינו ואבות אבותינו. והשחיטה הזאת, גם הספרדים, גם אשכנזים, גם חסידים, גם מתנגדים, כל עם ישראל יכולים לאכול. חפץ השם בידכם יצלח, וכל אשר תעשו, תשכילו ותצליחו, תעלו מעלה יהי רצון. בזכות אבותם מסייעתם, בזכות הסבא שלכם מסייעתם, בזכות אבא של הסבא שלכם מסייעתם יהי רצון. וכן יבוא, השם יאריך עמם בטוב ומי ויזכה הלאה להמשיך ולגדל תלמידים לומדים בהלכות שחיטה כתבעב, להוציא מידם דבר חשוב ובדקדוקיה ההלכה כולה. ולא תצא תקלה מתחת ידכם יהי רצון. כן נעצור ונאמר אמן. חמישה דברים המפסידים את השחיטה: שהייה, דרסה, חלדה, הגרמה ועיקור. שהייה, פשוט. צריך לשחוט בהולכה והובאה, ללא שהייה באמצע, או הגביה ידו. דרסה. צריך לשחוט בהולכה והובאה, בלי לעשות חיתוך עם דחק ולחץ. חלדה. אסור להכניס את הסכין בתוך הצמר, או שהסכין תהיה מכוסה. בכל דבר שהוא. ברגע שהסכין מכוסה, הלכה למשה מסיני, שהשחיטה היא פסולה. יש לה דין נבלה אם אדם שחט כשהסכין מכוסה, ולכן צריך לשחוט כשהסכין גלויה. הגרמה. פירוש הגרמה, הכרעת הסכין שלו במקום שחיטה.
דבר האחרון זה עיקור. עיקור, אם יעקרו הסימנים, יכול שיעקרו הסימנים על ידי שקי פגומה, או על ידי כוח אחר. לאחר משה בסיני, שאם יעקרו הסימנים, שווה נבלה. חשוב מאוד בדיקת הסכין. בדיקת הסכין צריכה להיות הביסטרה והתופרה והתלת רוחתה. צריך לבדוק על הבשר ועל הציפורן, משלושה ריחותיה, דהיינו, פיה ושני צדדיה. ואחרי שהסכין היא חדה וחלקה, אז מותר לשחוט. גמרא בביצה דף מ' אומרת, סוף מסכת ביצה, טוב להשקות הבהמה סמוך לשחיטה. הטעם הגמרא אומרת, משום סרחה. נותנים לה מים, ואם יש סרחה בריאה קלה, על ידי לחלוח המים שנכנס בתוך גוף הבהמה, הסרחה נופלת מאליה. יש מאן דאמר שכדי שהעור יהיה קל להפשיט אותו, נותנים לבהמה לשתות, והעור מופשט בקלות. מההלכה למעשה שאני רואה, מרוב השחטות שאני שוחט, אני רואה שני הראשונים האלו צדקו. אם העור עולה בנפיחה, סימן, זה רק סימן, נדגיש, גם הריאות הן נקיות. בעזרת השם, אנחנו עכשיו נתחיל את מעשה השחיטה, נעקוד שתי ידיים ורגל אחת, רגל אחת נשאיר אותה פתוחה כדי לבדוק את הפרקוס של הבהמה. בהמה שהיא לא מפרקסת, אז הבהמה היא טרפה. ולכן אנחנו נשאיר רגל אחת כדי לבדוק בדיוק את הפרקוס. צריך לשחוט במקום שחיטה, קנה וושת, וגם את הוורידים. קנה נמצא למעלה, זה צינור הנשימה, ושת זה צינור המאכל, תחתם, תחת בשר הצוואר נמצאו שני ורידים. היזהרו בוורידים, הגמרא אומרת כרבי יהודה, להוציא את מזרקי הדם בחיתוך של השחיטה, וכך יוצאת הנפש. בעזרת השם נעשה ונצליח. אנחנו נעקוד את הבהמה, את הכבש, נסביר לכם דיני ריאות, נסביר כל התרפיות, רגליים, ידיים, מוח, ראש, וכן הלאה וכן הלאה. הלכה למעשה, בעזרת השם נעשה ונצליח. כפי שאמרנו, טוב להשקות את הבהמה, סמוך לשחיטתה משום סרחה. אני משקה את הבהמה, נותן לה לשתות, ועכשיו אנחנו נעקוד את הבהמה קודם שחיטה כמו שאנחנו אמרנו. אנחנו עומדים לפני עקידת הבהמה בצורה כזאת. אנחנו נעקוד שתי ידיים ורגל אחת. מלמטה. רגל אחת ללא עקידה, כדי לבדוק פרקוס נכון. ברגל היא מכופפה, בצורה כזאת שהיא מכופפת, זה מותר. או ככה, ביד, אם היא רק פושטת את ידה, נקרא הוצאת נפש בלבד. אחד הדברים שמאוד מאוד צריך להיזהר בהם, זה אחד הדברים שנקרא חלדה. חלדה משון חולדה. כמו שהחולדה מתכסת, נחבאת, אותו דבר, אסור שהסכין תהיה בתוך הצמר. הצוואר יש בו הרבה שיער, יש בו גם הרבה לכלוך. צריכים לשטוף את זה טוב ולהפריד את השיער ממקומו, שהלכלוך עצמו לא יגרום לתקלה במעשה השחיטה בסכין, ויכול להיות חס ושלום זה פגימה בסכין. מקום השחיטה, פה במקום הזה שאני תופס, יש משהו עבה מאוד. למי שמבחין, הנה המקום הזה הוא עבה מאוד, ופה המקום הולך יותר צר. המקום העבה הזה נקרא מקום של טבעת גדולה, הוא נקרא גם שיפוי כובע, ולמטה ממנו הולך הקנה והוושת, מגיע עד הריאות, והוושת מגיע עד הכרס. אסור לשחוט לכתחילה על טבעת גדולה. צריך שתי אצבעות בגסה, להרחיק שתי אצבעות הגסה, פה מסתיים טבעת גדולה, למטה מזה תופס כשני אצבעות, ומקום השחיטה הוא למטה מזה. כדי לנקות היטב, אני אשטוף טוב את הצוואר של הבהמה, להכין לי מקום לשחיטה. פה למעלה אני תופס בצורה כזו מטבעת גדולה, אני נזהר שלא לגוע מקום של העשב שיכול חשבנו לפגום את הסכין. אני אוחז בידי סכין שחיטה, הלכה שצריך שתהיה ארוכה, קיבלות צוואר, וחוץ לצוואר קיבלות צוואר. צריכים לבדוק את הסכין, הביסטרה והתופרה והתלת רוחתה. היום נוהגים שלא לבדוק הביסטרה. אני עושה בדיקה פיה. לאט לאט ובכוונת הלב, מוליכה ומביאה על פיה התופרה, בדיקת הציפורן, מוליכה צידה של הסכין, מטה קצת את ידי,
לבדוק, אם חס ושלום, שלא יהיה שום רושם כלל. צד שני אני מטה את הסכין, לבדוק לאט לאט בכוונת הלב. בדקנו התופרה, עכשיו אנחנו בודקים לפי הדין לבדוק על הביסטרה. אתם רואים שאני בודק ממש על הבשר. אמנם נהגו שלא לבדוק על הבשר, יש מחמירים כן לבדוק על הבשר, ויש נוהגים לבדוק הביסטרה בצורה אחרת. תופסים את הסכין לראות אם שווה על כל אורך הדרך, אם היא חותכת. אתם רואים שזה תופס, אותו דבר פה תופס, אותו דבר פה תופס. במילים אחרות, כל אורך הסכין היא שווה, אין שינויים בחוד של הסכין. יש אומרים לבדוק בצורה כזאת. אני עכשיו עומד ממש לפני מעשה השחיטה. אנחנו צריכים לברך אשר קידשנו מצוותיו וציוונו על השחיטה. שימו לב, קנה וושת, הולכה והובאה, יהיה קנה וושת, בעזרת השם, גם חיתוך הוורידים, שכמו שדיברנו, הלכה כרבי יהודה. עשינו בדיקת הסכין, אני עושה עכשיו מעשה השחיטה. שימו לב, אני תופס את הקנה במקומו, מפריד את השיער. הנה אני מפריד, שלא יישאר שום לכלוך. פה שיפוי כובע, אני תופס ידיי למטה משיפוי כובע. מהשיפוי כובע, תחת דבה גדולה, המקום מוכן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו בצוותיו וציוונו על השחיטה. קנה, ושת, ורידים, מזרקי הדם. הנה הקנה, תחתיו הוושת. תופס תחת אצבעי את הקנה. האצבע תחת הקנה, אתם רואים, ברור את הוושת. ורידים נחתכו, מזרקי הדם יוצאים. רואים את זה ברור. הנה הקנה, הנה הוושת. הוושת צד מתקפל אחורה. עכשיו נמתין לראות את הפרקוס. רגע. הנה הולכה והובאה, עוד. הורדנו את חוט הקשירה, מפרקסת, כדין וכהלכה. בהלכה מובא, סימן י"ז, שאם אדם שוחט בלילה ולא ידע אם פרקסה או לא פרקסה, ההלכה אומרת, אם כותלי בית השחיטה מלוכלכים בדם, זה כותל ממש, סימן שפרקסה, ויש סוברים, כותלי בית השחיטה, כותלי הצוואר, צד הזה וכן צד השני שהוא מלוכלך בדם, זה נקרא כותלי בית השחיטה, סימן שהיא פרקסה. הלכה למעשה, הדין לא ככה, השוחט בלילה צריך לשחוט כנגד אבוקה לפחות זה 2 נרות. גמרנו מעשה השחיטה, צריך לבדוק את הסכין, עוד פעם, שחס שלו לא קרה שום דבר, לא פגימה. רש"י, מסכת חולין, דף י' עמוד ב', דיבור המתחיל לא כרב חסדה. והשוחט, אפילו בהמה אחת צריך לבדוק הסכין אחר שחיטה. ואם שחט הרבה ולא בדק בינתיים, ואחר כך נמצאת פגומה, אף הראשונה אסורה. סכין נשארה אותו דבר, אפשר להמשיך גם לשחוט בה. כדין וכהלכה, חדה וחלקה נשארה כפי שצריך. ברוך השם, נודה לקדוש ברוך הוא. מכאן ואילך, אנו עוברים לשלב הבא, שלב הפירוק, שלב ההסבר על כל עבר ועבר. בעזרת השם ניכנס כולנו, נעשה ונצליח, שכל אחד בעזרת השם יבין הלכה למעשה. אברכים יקרים, ראינו את מעשה השחיטה, ראינו פרקוס הבהמה. יש רק להעיר, פרקוס הבהמה שצריכה להיות, מדובר במסוכנת. אם ידענו שהיא חולה, אז צריך שיתפרקס כפי שראינו. השוחט הבריאה ולא פרקסה, הדין הוא שהיא כשרה. אנחנו פה בדקנו על ידי הפרקוס באמת שהיא בריאה. ראינו, טוב שכל בהמה תפרקס, אבל עיקר הפרקוס, הדין הוא רק במסוכנת. אם אנחנו בטוחים שהייתה בריאה, לא צריך פרקוס בכלל. אי אפשר לבדוק את הבריאות שלה. לכן עדיף, ברוך השם, שהיא פרקסה כדין וכהלכה. אני נותן הסבר כללי מה אני הולך לעשות. אלו ידי הבהמה. יד שמאל, זו יד ימין. 2 רגליים, רגל שמאל, רגל ימין. 3 פרקים יש ברגל, סימן נ"ה, הלכות רפות. יש ארכובה, שוק וקולית. ארכובה מתחילה מפה, הולך כל זה, כל אורך הדרך, עד כאן.
עד המקום הזה נקרא ארכובה. הנה המקום שמתכופף נקרא ארכובה. מכאן ואילך עד הפרק השני, כל הפרק השני נקרא שוק. הפרק השלישי המחובר לגוף נקרא קולית, או הירך, היא מחוברת לגוף. קודם השחיטה, אם ראינו בהמה שבא לפניי והרגל הזו שבורה, אין פיסול, שום פיסול פוסל בארכובה עצמה, חוץ מעצם עצמו הנשבר, אם למעלה מהשבירה, מעט למעלה מן השבירה, שהוא אסור. כגון, נשבר פה, אני חותך למעלה, והבהמה מותרת. בשוק, ישנה מחלוקת הראשונים, אם נשבר בעצם השוק מכאן עד כאן, יש אומרים, אם נשבר עצם השוק היא טרפה. ככה דעת רש"י. דעת הרמב"ם, דעת הריף, כל הראשונים אומרים, אם נשבר העצם שבשוק, היא כשרה. אך ורק, צריך לבדוק, המקום הזה, שימו לב, כאן יש גיד. זה נקרא צומת הגידים, ותחתיו יש עוד שני גידים. פה יש גיד אחד עבה, הוא נקרא בניין. תחתיו שני גידים קטנים, נקראים מניין. אם לא נחתכו הגידים האלו, אפילו שנשבר העצם לדעת הרמב"ם, דעת הריף, כל הראשונים, הבהמה היא כשרה. אין בזה שום איסור. אנחנו להלכה מחמירים. ברגע שנשבר פה העצם, כדעת רש"י, הבהמה היא טרפה. העצם השלישי המחובר לגוף נקרא קולית. כל מקום שיחתך או יישבר, טרפה. ישנם הלכות, אם יצא עצם לחוץ, אם יש בשר, עור ובשר חופין את רובו, שהריבוי של החיפוי על השבר, הוא יהיה מהבשר עצמו. בין הארכובה לשוק עצמו, יש פה עצם קטן, הוא המחבר בין הארכובה לבין השוק. ישנה מחלוקת בין הראשונים, הראש והרמב"ם, האם החלק הזה, שהוא נקרא ארכום, שייך לארכובה, או שייך לשוק. אז יש אומרים שזה שייך לארכובה, ואם נשבר בארכום עצמו זה כשר, ויש אומרים שזה שייך למעלה, ואם נשבר בארכום זה טרף. להלכה אנו מטריפים, ברגע שנשבר בארכום, אנחנו פוסקים להחמיר, וכל הבהמה היא טרפה. היד הימנית, הזרוע, נותנים לכהן. וזה יהיה משפט הכהנים מאת העם, מאת זובחי הזבח עם שור עם שא, ונתן לכהן הזרוע על חיים והקיבה. כלומר, מצווה על השוחט לתת. הוא חייב לדאוג כדי שיתנו מתנות כהונה. מה נותנים מתנות כהונה? ישנה מחלוקת. בהלכה כתוב לא החלק הקטן הזה שהוא נקרא ארכובה, אלא החלק הזה והחלק יותר סמוך אחריו. אם נסביר ביד שלי, זה החלק של הזרוע הזה והחלק כמו שאנחנו מנחים תפילין. יש עוד חלק אחד שהוא תפוס למעלה, נקרא כתף. הכתף הזה לא שייך לכהנים. ככה מובא בהלכה. הרמב"ם בפירוש המשנה, בפרק הזרוע, הוא להביא את החלק הזה, שזה נקרא ארכובה, עם החלק השני, כמו שנקרא ברגל שוק. שני החלקים, זה וזה, וזה לשונו. וממה שביארנו על ארכובה למעלה משני פרקים, נוטה לכהן, האחד הוא המפורסם אצל בני האדם, שהוא רגל הנמכר עם הראש. והפרק של מעלה ממנו, והוא הנקרא אצל העם זרוע, ונמכר עם הבשר. אנחנו מחמירים, נותנים לכהן 3 חלקים, לתת לו 3 חלקים האלו. ביד, כל מקום שישבר, כשר. אין לה שום בעיה, אין דינו כמו הרגל. ביד יישבר פה, יישבר כאן, יישבר בכל מקום, זה כשר. אנחנו רק צריכים לדאוג בפנים, אם הריאה לא נפגעה. אם הריאה נפגעה, זה בעיה של הריאה. מחמת היד אין שום פיסול, ולכן, אם נמצא פה עוד יד אחת, 2 ידיים, כשרה. כי היד אין פיסולה מחמת עצמה, ברגע שיש 2 כאילו אין בכלל. אבל ברגע שאני אומר שאין טרפות ביד, לכן הבהמה היא כשרה, אפילו ימצאו 2. לעומת זה ברגל, ימצאו 2 רגליים ויוצא רגל מפה, לא מהרכובה, מהרכובה זה דלדול בעלמא מותר, אלא יוצא מכאן ואילך עוד רגל אחת יוצאת, הדין הוא כל יתר כנטול דמה וטרפה. גוף הבהמה כאן, תחת העור הזה יש קרס.
על הקרב ישנו חלב, את החלב המכסה את הקרב. כך כתוב בתורה. כל זה אוכל כזית, כפי שידוע, כזית ממנו חייב כרת. אנחנו צריכים לפתוח פה, להוציא את כל החלבים, לראות מה זה הפאדר, לראות את התהליך, איך נכנס האוכל של הבהמה, שאוכלת דרך הפה, עובר דרך הוושת, מהוושת זה הולך בצורה כזאת, נכנס בפנים לקרס, כמו שק כזה גדול. משם עובר עוד שק יותר קטן, נקרא בית הכוסות, משם עובר להמסס. המסס עשוי כמין דפין, הוא טוחן את האוכל, ומשם עובר לקיבה. ומהקיבה הולך למעיים, דקים, גדולים יותר, והלאה עד שיוצא פי הטבעת, נקרא מקום אחרון, מעי האחרון נקרא חלוחלת. אנחנו לפני שנפתח, אני רוצה להראות לכם, פה זה החלק של הראש, בראש פה יש את המוח. המוח הוא נמשך, בסוף מגיע עם חוט, נמשך עד הצד השני, עד הזנב עצמו, נקרא חוט השדרה. יש הלכות של המוח ויש הלכות של חוט השדרה. פה באמצע יש פה מפרק. המפרק הזה הוא המחבר בין הגוף לבין הראש. המפרק נקרא פולין. מהמוח עד הפולין דינו כמוח. ומכאן ואילך עד הזנב יש לו דין חוט השדרה. יש בהלכות, בהמה שבא לפנינו, שנתרוצץ ראשה. אם נתרוצץ רוב גובה או רוב היקפה, זה נקרא היקף לכאן, או רוב גובה, הבהמה נטרפה. אם נשבר העצם. העצם הזה הוא חזק מאוד. המוח נמצא בתוכו, תחת שני קרומים. הקרום החיצון, תחת גדרה של עצם מאוד חזקה, והוא שומר מאוד על המוח. הוא חזק מאוד הקרום הזה, ואנחנו נראה את זה עוד מעט. ועל המוח עצמו יש עוד קרום דק. יש הלכות, אם ניקב זה כנגד זה, או ניקב התחתון לבד, יש בו מחמירים, נבדוק גם את זה. ננפח את העור, ואחר זה נפשיט את הבהמה, ונסביר חלק עבר לעבר. אני לוקח בסכין, פותח את העור טיפה, מכניס כאן צינור, אנחנו השקענו את הבהמה. אם נראה אם העור עולה, זה סימן שגם הריאות בסדר. אתם זוכרים, משום שמחה. אני מכניס את הצינור, אני מתחיל לנפח. טיפחתי עד הכל ונותן מכות קלות כדי להפשיט אותו. זה מכות קלות, לא מכות חזקות. עכשיו אני מתחיל להפשיט את העור. אני מתחיל להפשיט לפני בדיקת פנים. מוציא את העלייה. חלבו עלייה תמימה, לעומת עצי יסירנה. אני עושה בדיקת פנים של הריאות. פה בית החזה, הריאות נמצאים בצד הזה ובצד הזה. כפי שלמדנו בהלכה, 3 אונות מימין, 2 משמאל. עליונה רגל חמור, אמצעית, אחרונה ארוכה ועבה. יש אחרי זה אומה, לשון אימא. אונה עליונה שמאל, תחתיה משוחה כחץ, דומה לחץ, ותכף אנחנו נראה את זה. אומה מצד ימין, אומה מצד שמאל. באמצע, נוטה לצד ימין, יש עוד אחת ורדה. היא דומה לוורד. יש מצווה לנפח את הריאה, כל פעם שמנפחים את הריאה זה מצווה. חלק הזה, יש פה מקום שקוראים לו תרפש הריאה, או חצר הכבד פה. מבדיל בין החלק של הריאות, שמזה נושמים, זה רוח, אני קורא לזה רוחניות. זה מבדיל בין הרוחניות לגשמיות. זה נקרא בשר הכסלים או בשר הכרס, ואני פותח כדי להכניס את ידי לבדוק. הנה אני פותח לאט לאט, שלא יפגע, אבל לפני שאני עושה בדיקה, אני ארצה להראות לכם את חלב אשר על הקרב. הנה אני פה מוציא שומן, אתם רואים שומן כזה, שהוא נמצא על הקרב, זה נקרא חלב דאורייתא, או שהוא נקרא פאדר בלשון התורה. הפאדר, בזמן שהיו
שוחטים בבית המקדש, היו לוקחים את כל הפאדר הזה, שמים אותו על בית השחיטה למעלה, כדי שבית השחיטה לא יראה כלפי מעלה. אני מכניס את ידי לבדוק את הריאה. דבר ראשון, אני בודק כאן את הכרס עצמה. יכול להיות, המבדלת הזו שהסברתי לכם, יש בה חור, ועבר איזה חוט כזה, כמו קרום כזה, שתפוס בכרס. זה כבר יהיה לנו בעיה. אז אני נוגע כאן בכרס עצמו, ואני בודק כאן מסביב. מצד שמאל, בדיוק כאן, יש כאן תחול. צד ימין יש כבד. ידוע שהוא תמיד חם, זה דם רותח. לכן הקדוש ברוך הוא ברא בצד הזה 3 אונות, שזה ינופף חזק חזק על הכבד ומקרר את הכבד. אם חסר פה אונה, כמו שלמדנו בהלכה, זה כבר בעיה בחיסרון של הקירור על הכבד, ולכן הבהמה יכולה למות. מצד שמאל יש רק תחול, הוא גם חם, הוא כמו דם, כולו, תכף נראה אותו. ומספיק רק 2, כי משהו קטן, לא כמו הכבד שהוא גדול. לכן פה 2 אונות ופה 3 אונות. ככה חכמינו מסבירים. עכשיו, הגעתי לתרפ"ש המבדלת של הריאה, שמבדיל בין הרוחניות לגשמיות. אני עושה חור בתרפ"ש עצמו, באצבע שלי, ואני בודק מהעבר השני של התרפ"ש, אולי מהריאה תפוס לעבר השני. ואני בודק את צד שמאל. אני בודק צד שמאל, בודק אונה עליונה שמאל, עד הסוף, משורשה עד קצה, שלא לא תפוס גם לצלעות. אונה תחתונה משוחה כחץ, אני מרגיש אותה. בודק את כל האומה מסביב, כן? ובצד הזה אני רואה שהכל חלק. אני עובר עכשיו לבדוק צד ימין, אותו דבר, אבל אונה עליונה ימין תפוסה, אני לא בטוח, צריך לבדוק את זה בפנים, לעשות בדיקת חוץ. ארוכה ועבה בסדר, אומה בסדר, ורדה בסדר, אבל הבהמה מצד ימין היא סרוחה. מצד ימין היא סרוחה, סרוחה גם ללב, תכף נראה. יש בה סרחות, אבל אם זה לא יצא טוב, ברוך הוא קדש ישראל. אבל אנחנו נראה, זה טוב לראות גם את הסרחות. הנה, צד ימין, אני רואה שזה תפוס, תפוס לגמרי, תפוס לצלעות. ותכף צריך לבדוק את זה. אולי זה יהיה כשר, אולי. אבל זה טוב שיש לנו סרחות, אנחנו ננסה לפרק אותם, לשים במים, ולבדוק כפי שלמדנו בהלכה. גמרנו את הבדיקה. צד שמאל זה נקי, וצד ימין לא נקי. בכל אופן, אפילו שנעשה בדיקת חוץ, חלק זה לא חלק, זה ברור. צריך לבדוק את הסרחות, ואנחנו ננפח אותם, נפרק אותם, זה גם חשוב לעצם הלימוד. גמרא אומרת, תרי קרומי אסירה, דביעה ודמוקרה, של הביצים ושל המוח עצמו. זה קרומים שאסורים. זה עם כל החלקים שלו. הגמרא אומרת, עד 30 יום, את הקרום הזה עצמו שאני מוציא עכשיו של הביצים, קרא ביעה, הוא אסור משום אדם. יש אומרים משום מאוס. הנה הקרום הזה של הביצים, כולו מלא דם, ולכן אסור לאכול אותו. משום אדם. אפילו נחתוך אותו לחלקים, תמיד יש בו הקרומים. ולכן הגמרא אומרת, תרי קרמי אסירה, אחד מזה של הביעה, של הביצים. הנה הביצה עצמה מותרת. אני ממשיך לפתוח את בשר הכרס. ישנה כרס חיצונית וכרס הפנימית. מה זה כרס חיצונית? מה זה כרס הפנימית? ההלכה אומרת, כרס הפנימית שנקבה במשהו טרפה. כרס החיצונה ברובה, לפחות הטפח. אם נקרא כרס, לפחות כטפח. יש אומרים, כרס הפנימית מהצלעות שהם נמצאים פה, הנה תחילת הצלעות, כל הכרס נכנסת צד יותר מהצלעות, נקרא כרס הפנימית. למטה, מכאן ואילך עד למטה, כמו שאתם רואים את הכרס כאן, נקרא כרס החיצונה. יש אומרים לא, הבשר הזה שחופה את הכרס נקרא כרס החיצונה. וזה כולו, עד הסוף, כולו, כל החלקים, נקראים כרס הפנימית. נפקא מינה, יש בהמות שהן נפוחות מאוד, ורוצים להוציא את האוויר שנמצא בפנים. אז מה עושים? עושים ניתוח,
כן? עושים ניתוח וקורעים פה קצת, מוצאים את כל האוויר. אם נסביר שזה נקרא קרס החיצונה, לפי מאן דאמר, האיסור הוא אם נקרא לפחות כטפח, זה טפח. אם נקרא טפח, אז כתוב בהלכה שהיא טרפה. אבל נקרא פחות מטפח, לכן הם קורעים בצורה כזו קטנה, יוצא כל האוויר. אחר כך תופרים את זה, זה יהיה מותר. לפי הסברה השנייה, זה נקרא קרס החיצונה, הבשר הזה. ופה, במשהו, אם ניקב, היא טרפה. יש מקומות שבו להקל בזה, אבל אנחנו לא נוהגים להקל בזה, אנחנו פוסקים שזה אחת טרפה. על הקרס יש חלב, חלב הפריסה זה נקרא. כתוב בתורה, בספר ויקרא, את החלב המכסה את הקרב, ואת כל החלב אשר על הקרב. פעם כתוב המכסה, פעם שנייה כתוב אשר על הקרב. נחלקו בזה הראשונים, התנאים, רבי ישמעאל ורבי עקיבא, ורבי חולין, כל המחלוקת שלהם היא על כל המקום החלב הזה, מה אסור ומה מותר. רבי ישמעאל סובר את החלב המכסה את הקרב ואת החלב אשר על הקרב. כל דבר שהוא תפוס על הקרב, הקרב שאני אומר זה קרביים, זה כולל כל בני מעיים, הקרס, האמסס, הקיבה, נקרא קרביים. כל דבר שהוא תפוס בו, שהוא יושב עליו, זה חלב דאורייתא. זה מה שהתורה אומרת, את החלב אשר על הקרב. ורבי עקיבא סובר, לא, את החלב אשר על הקרב דווקא הפרוס, זה, שהוא פרוס. אם יש תחתיו שומנים, השומן הזה, לדעת רבי ישמעאל אסור. לדעת רבי עקיבא, הוא יהיה מותר. למה? רבי עקיבא אומר שדווקא הפרוס צריך שיהיה תותב, קרום ונקלב. ולדעת רבי ישמעאל, קרום ונקלב. קרום, ושכל דבר שקולפים אותו מפה, ככה. היא סמלתו לעורו, התרגום מפרש, היא תותבה. מה זה תותבה? שיושב עליו, כן? שהוא סמלה, זה סמלה, אבל זה לא דבוק הסמלה. רבי עקיבא אומר, זו הסמלה, זה מה שאסור מהתורה. זה החלק הזה. איך הדין? האם אנחנו נוהגים כמו רבי ישמעאל או כרבי עקיבא? זה מחלוקת הראשונים בין רבנו יואל לבין רבנו אפרים. רבנו אפרים פוסק את דעת רבי ישמעאל, שכל שומן שנראה ותפוס, הנה כמו זה, אתם רואים שומן כאן שהוא תפוס, ויש כאן שומן כזה, הנה אני מוציא אותו, כזה תפוס, הנה פה רואים ברור שומן, דעת רבי ישמעאל צריך לגרר אותו, הוא אסור. למה הוא יושב? על הקרס, הוא לא פרוס, אבל הוא יושב. כל דבר שהוא עליו, הוא יושב, זה אסור. רבי עקיבא, זה מותר, אבל זה, רק את זה אסור. אני עכשיו רוצה להוציא את כל הקרביים, שנחלק ל4 חלקים, עם כל המעיים, ולהראות לכם את כל התהליך שהולך מהפה, דרך הוושט, עד שנכנס לקרס ויוצא החוצה. אני עכשיו מוציא את כל הקרס, אבל לפני כן אני רוצה להראות לכם איך הטחול נמצא. אני חותך בשר חופה את הקרס. עכשיו תשימו לב פה, הנה אני מראה לכם, תשימו לב, אתם רואים את הטחול? הוא דבוק בחלקו, חציו, תפוס על הקרס עצמה. בקרס ראינו חלב. הטחול שהוא צמוד לקרס, הוא יונק מהחלב עצמו. הטחול, חלקו דק, הוא לא תפוס, וחלקו העבה תפוס לקרס עצמה. תראו שאני מוציא את הטחול, בצורה כזאת, ככה לאט לאט, וכל הטחול הזה, עם כל הקרומים, ויש בו חוטים, תראו שזה תפוס לקרס עם הגידים שלו. הוא יונק ממש מהחלבים, מהקרס עצמה. כל הקרום הזה צריך לנקר אותו, צריך להפריד אותו לגמרי. זה הקרום של הטחול. אני מראה לכם שיטת ההפרדה. בטחול עצמו יש פה חוטים פנימיים. 3 חוטים כמו שין, צורה כזאת. פה יש 2. המקום הזה נקרא כפתור. חותכים אותו פה, צורה כזאת.
אני מגלה את החוטים. הנה החוטים פה עצמם. מכניס את האצבע שלי כאן בפנים. בצורה כזאת. אתם רואים פה 3 חוטים, כמו שין. מוציא אותם לאט לאט, ואם זה לא יצא, או נקרע, צריך לחטט אחריהם. הנה מוציא אותם לאט לאט, כמו סטרוך, יוצא 3 חוטים. זה אחד. צד השני, אני תופס את החוט, מוציא אותו, מולם זה יתנתק לי, אבל הנה החוט פה נמשך בצורה כזו, את כל החוטים האלה צריך להוציא, וגם את הקרום הזה עצמו צריך לפרק אותו לגמרי, אז יהיה מותר באכילה. בהלכה לגבי טחול, הדין אם חסר טחול, בהמה כשרה. אין טרפות בטחול אם הוא חסר. הבעיה, אם יש פה לקוטה, אם יש פה מוגלה, או חסר הטחול, אתם רואים לפחות כחיתוך כזה שלא נשאר עובי דינר זהב. לפחות עובי של דינר, של מטבע. אם נשאר בערך כמטבע, אז זה כשר. אבל אם נחתך יותר מדי, יש בו מוגלתי, הדין הוא שאסור, מדובר בצד העבה. בצד הדק, אפילו שכולו ילך, הוא יהיה מותר. חסר הטחול, מותר. נמצאו 2 טחולים, מותר. אין בזה שום איסור בטחול אם הוא חסר. הטחול מבסט את הדם. יש דבר בבהמה שהוא מנקה את הדם, זה הכליות. הטחול הוא מבסט את הדם. הגמרא אומרת, על טחול, היו לדוד המלך 50 איש רצים, שהם נטולי טחול. כן? למה? הטחול הוא גם וסת. כשאדם רץ ורץ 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 הרבה, מרגיש פתאום כאבים בצד. מה זה כאבים? הטחול אומר לו, עצור. דבר שני, הגמרא אומרת על הטחול, שהוא גם מצחיק. כשאדם יש לו טחול גדול, הוא צוחק הרבה. תראה מכאן, הגמרא אומרת, טחול יפה לשיניים, קשה לבני מעיים. טחול זה כמו מסטיק, אם יש לכלוך בשיניים, הוא מושך אותם. יש דלקת, דברים כאלה זה מושך. אבל להיות והוא קשה כזה, כמו מסטיק, קשה לבני מעיים, עד שהוא מתעכל. ממשיכים עכשיו להוציא את הקרביים, שזה כולל את הכרס. פה אני חותך את בשר הכסלים, שיהיה לי קל להוציא את הקרביים. הוושט, אני מושך אותו עכשיו. מושך אותו. הנה הוושט. אתם רואים? הוושט, יש לו 2 עורות. חיצון אדום, פנימי לבן. נפקא מן בהלכה. סימן ל"ג, וכן בסימן כ"ג. אם ניקב הוושט עור אחד, אין לוושט בדיקה מבחוץ. לא יכולים להרגיש שיש בדיקה, למה זה אדום. ואם יש איזה נקב קטן, נכון שיש קור דם, סימן של דם, אבל זה אדום וזה אדום, אי אפשר לבדוק. לכן, איך אנחנו בודקים? הופכים את הוושט, וכאן אם רואים בצד הזה סימן של דם, סימן של הנקב עבר מעבר לעבר, לכן זה טרפה. אבל אנחנו לא פוסקים ככה לך. הוושט הוא מאוד מאוד עדין, ואם ניקב הוושט במשהו, טרפה. לכן, אם רואים כל סימן כלשהו בוושט, הדין הוא שזה טרף. אני מוציא את כל בני מעיים. חלב הפריסה, אני מוציא אותו מבני מעיים. אם אנחנו זוכרים, מה שלמדנו במחלוקת רבי ישמעאל ורבי עקיבא, דעת רבי ישמעאל, כל חלב שהוא תפוס, לא משנה, שלא יהיה כסמלה, הוא יהיה אסור. אבל דעת רבי עקיבא, חלב עקיבא עצמו, יהיה מותר. עכשיו אני מוציא כל החלב, הוא נקרא הפדר. כל זה נקרא הפדר, זה כמו שטיח יפה, ודרך אגב, מבחינה רפואית, אדם שסובל ממיגרנה, כאב חצי הראש הגמרא קורא על זה, שם את זה ממש על הראש שלו, זה שואב את כל כאבי הראש. החלב הזה נקרא גם תיילה, אבל פה הוא לא פרוס, פה רק תפוס בקיבה. הקיבה עשויה כקשת, כמו ירח, או כמו בננה. יש פה חלב, ומלמטה, הצד השני, גם יש חלב. זה נקרא חלב הקשתא, חלב שעל הקשת, ופה נקרא חלב היתרה. חלב היתר הוא אסור לדעה אחת. יש לה מחלוקת בין בני בבל לבני ארץ ישראל. בני בבל החמירו שלא לאכול את זה. ארץ ישראל הקלו בזה. אמרו שזה לא חלב, זה שומן, זה מותר. זה מנהג במקום הזה. להלכה, אנחנו מוציאים גם את החלב הזה, צריך לקלף עוד אם רוצים לאכול את הקיבה עצמה. זה החלק שנותנים אותו לכהן, וגם את החלק הזה אנחנו צריכים לפרק אותו ולהוציא אותו ממקומו ולגרד אותו שלא יישאר שום דבר.
להלכה אנחנו מחמירים. יש מנהגים, מנהג תימן, מנהג אשכנז, מנהג עיראק. יש כאלו שפסקו כמו רבי ישמעאל, יש פסקו כמו רבי עקיבא. היום בארץ ישראל נוהגים להוציא את כל החלב. בני תימן, חוץ מחלב הפריסה שהוא היה על הכרס עצמו, ככה מושכים את הכל, מנקים שומן שישאר, כל החלב הזה מותר. בני ריינוס, מנהג שלהם, לא להוציא את זה. אבל זה נקרא חלב דבני ריינוס. החלב הזה היה מותר להם, הם קוראים לזה שומן. יש החמירו, שמגרדים גם את הלבן הזה, הוא נחלק לשתיים, מנקים אותו לגמרי. להלכה צריך מאוד מאוד להיזהר בחלב אשר על הכרס, כיוון שהוא דאורייתא. ודאי שאי אפשר לומר שאלו נהגו ככה להקל, אז מדוע שלא ינהגו כדעת המחמירים? נהגו ככה להקל ויש להם על מה שיסמוכו. נוסף לכך, יש פה חלב שהוא בין הכפלים. כאן. פה, אם אני פותח, שימו לב, כאן, רואים? בין הכפלים עצמם, זה סגור, פתחתי אותו, לאט לאט, יש פה חלב פנימי. החלב הזה פנימי לכולי עלמא מותר. אין בו שום איסור. היום נוהגים להחמיר הכל. היום גם נוהגים לזרוק את כל זה. זה כולו הכרס. פה האוכל נכנס ישר, כמו שראינו מהוושת, נכנס ישר לכרס. הנה הוושת, נכנס ישר לכרס. מכאן הוא הולך למקום אחד, נקרא בית הכוסות. למה בית הכוסות? בפנים, אם אני פותח אותו, צורה כזו הפוכה, יש עיגולים כמו כוסות. זה גם חלק שהוא טוחן את האוכל. אוכל נכנס מהכרס לבית הכוסות, בית הכוסות לאמסס, פה הוא טוחן את האוכל, יוצא לקיבה. זה מעי שיוצא מהקיבה. הגמרא אומרת, רש מעיה באמתה, רש מעיה בגודל של אמה, כן? באה לגרורה. צריך לגרור את כל החלב. אתם רואים שומנים יש על זה. הוא יונק מכאן, הוא ממשיך דרך הקיבה לכאן. זה בערך אמה. הוא אסור. דעת רש"י סובר, רש מעיה באמתה, זה המעי היוצא מן הקיבה. הרמב"ם הביא שתי דעות. הוא הביא את החלק האחרון, שתכף אנחנו נראה אותו, וגם הביא את החלק הזה. אנחנו רוצים לאכול את זה, צריך לגרר את שניהם, ואז יהיה מותר לאכול גם את החלק הזה, וגם מעי האחרון, שתכף נראה אותו נקרא חלוחלת. אני תופס את החלק האחרון, אתם רואים שיוצא דרך היציאה של כל המאכל, דרך פי הטבעת. זה המעי האחרון. הרמב"ם לא כתב שיעור כמה להוציא אמה או לא אמה, הרמב"ם כתב, יש נוהגים פה, כך הוא סובר, ויש נוהגים במעי הזה. יש נוהגים, להלכה אנחנו מגררים את זה, ומגררים גם את החלק הזה שנקרא חלחולת או חלוחלת. החלק הזה נקרא חלוחלת, מחלחל, שהוא מחלחל, יוצא דרך פי הטבעת. יש פה סוגי מעיים. יש מעיים שמסתובבים עם עצמם. אתם רואים? סיבובים, סיבובים, סיבובים. זה נקרא הדרה דקנטה. מעיים הסובבים, מסתובבים עם עצמם. מה ההלכה אומרת כלפי המעיים עצמם? ההלכה אומרת שאם ניקב פה המעיים, חברו מגן עליו. אחד מגן על השני. גם השומן שלו, דרך אגב, הוא מותר. זה לא נקרא חלב, זה מותר, השומן הזה. כל השומן הזה זה מותר. ולכן, אם ניקף בהדרת קנטה, המעיים הסובבים האלו, חברו מגן עליו חוץ מהאחרון. האחרון אין משהו שיגן עליו. פה אם ניקף, לכן היא טרפה. בניקב המעיים, אפילו כלשהו, הבהמה טרפה. זה שאר המעיים שאנחנו רואים, מעיים גדולים, מעיים קטנים, הנה זה נמשך איזה 16 מטר בערך כל המעיים האלו. מותר לאכול אותם, אבל שמנקים אותם. יש פה מעי אחד גדול, דרך ללא מוצא, זה נקרא תוספתן, או שנקרא בהלכה סניה דווה. כלומר סניה דווה, אפילו הזאבים, דווה זה זאבים, אפילו הזאבים שונאים אותו. חס וחלילה, אם זה מתפוצץ, אדם נמצא בסכנה. זה נקרא מעי עיוור. הקדוש ברוך הוא ברא את מעי העיוור, שאם אדם אוכל בכמות גדולה, מרגיש כובד, וסימן שהמעי יתמלא לגמרי.
לכן הרמב"ם כותב, פרק ד' בהלכות דעות, אדם צריך לאכול, אבל יוריד רביע מאכילתו. לא ירבה באכילה שלו. זה נקרא סריה דווה, מעיים מסובבים, כולם ביחד נקובתה במשהו. עוד דבר בהלכה, אם נמצאו מעיים יתרים, יצא מעי יתר, אבל צריך שיצא מתחילתו. אם יוצא מעי מתחילתו, שהוא סניף עוד מעי אחר, זה כל יתר כנטול דמה ואסור. אבל אם יוצא בצורה כזאת, למשל זה המעיים, ויוצא פה איזה סניף, יוצא פה וממשיך ונכנס בחזרה לכאן, כמו איזו הצטלבות כזו, איזה גשר כזה, אז זה יהיה מותר. אני ממשיך עם חלב הכליות. כתוב שחלק מהחלב שמקרבים זה חלב הכליות. זה חלב הקרב, מקרבים על גבי המזבח, את החלב אשר על הקרב, ודבר שני, חלב הכליות. אתם רואים פה שתי כליות, אחד ועוד אחד. עוד פעם, זה כליה וזו כליה. אני אראה לכם, תקף, הנה כליה עם החלב שעליה. אני אוציא את הכליה עם חלבה. אתם רואים את החלב? את החלב הזה היו מקרבים גבי המזבח. כליה עצמה, אני מפרק אותה, קרום הראשון, שזה נקרא חלב. כל החלב, אשר על קרב, זה היו מקרבים גבי המזבח. יש תחת החלב הזה, קרום הזה, שאתם רואים אותו. הקרום עליו, שנמצא על הכליה עצמה, גם אסור, אבל מדרבנן. הוא לא אסור מהתורה, אלא אסור מדרבנן. תראו שאני מוציא את הקרום הזה, תופס בצורה כזאת, מושך. בצורה כזאת, הנה הקרום, תראו, שנפתח יפה, מוציא אותו, הנה גיליתי את הכליה. בכליה, אם יש פה חוטים, נכנס תוך הכליה. זה נקרא, המקום הזה, חריץ, או לובן. הלובן של הכליה. אם החריץ עצמו נרכב, כל הבהמה טרפה. אם הכליה יש בה חור, נגיד כמו חור כזה, כמו שחתכתי, או חור כזה נעשה, בכליה, כשרה הבהמה. אבל בחריץ עצמו, חיות הבהמה תלויה בו. תפקיד הכליה לנקות את הדם. ידוע, דיאליזה. גם אם אין כליה בבהמה, בהמה כשרה. אם אין כליה, זה לא כמו טרפות האדם. אם אין כליה, האדם לא יכול לחיות. הגמרא אומרת, בחולין, שאינו דומה טרפות הבהמה לטרפות האדם. ולכן בבהמה, אם אין כליה זה כשר. נמצאו 3 כליות זה כשר. נמצאו 4 כליות זה כשר. ולכן, גם אם אין כליה, זה יהיה כשר. עכשיו, כל זה אמרנו חלב. הרמב"ם אומר גוממו. מה זה גוממו? חותך אותו ככה. זה החלב האסור. החלב הלבן הזה שאתם רואים פה, דעת הרמב"ם, זה מותר. אבל ישנם פוסקים שמחמירים, ולכן צריך לחתוך את הכליה לשתיים. תראו, אני לא חותך את זה בדיוק באמצע, סמוך לאמצע. חותך את זה בצורה כזאת, גיליתי את כל הלבנונית שבכליה. דעת המחמירים צריך לנקות את כל החלב הזה. היום נוהגים להוציא את הכל. מנקים את זה בצורה כזאת. כל השומן הזה. הנה, הוצאתי את החלב הפנימי. החלב הזה, זה כבר מותר. למה כתוב? אשר על הכסלים ולא בתוך הכסלים. כל דבר שנמצא בפנים, זה יהיה מותר. כאן, דעת רמב"ם, כל זה מותר, דעת כל הפוסקים שאומרים שמותר, אנחנו מחמירים לנקות את הכל. כליה שנייה, אותו דבר, כליות יועצות, נכון? פה זה יותר קצר, נוציא את זה יחד עם הקרום, הנה כליה, פה אולי נראה יותר לבן, הנה יפה מאוד. הנה הלובן עצמו, אם נרכב, כל הבהמה טרפה. לפעמים יש דם בכליה. דם בכליה, זה מותר, אין זה שום איסור. אם נרכבה כל הכליה והחריץ קיים, הכל כשר. אם יש 4 כליות, אמרנו כשר. יש חילוקים בהלכה, אם הקטינו הכליות. וישנו הבדל בין בהמה גסה לבהמה דקה. בבהמה גסה, אם הקטינו עד כענבה כשרה. ובבהמה דקה, אם הקטינו עד כפול כשרה. פחות מכאן טרפה. אתם זוכרים שבכל החלק הזה היה גשמיות,
קרב, קרביים, מעיים, על זה היה חלב. החלב נגע בבשר הזה, אי אפשר לאכול אותו, אבל אי אפשר לזרוק את זה, גם אל תשחית. אז אנחנו נוציא את הקרום שנגע בו. מה אנחנו עושים? שימו לב, פה יש פס כזה, ככה, זו השיטה להוציא, הנה בצורה כזאת. אני חותך את זה עד הסוף. עכשיו, אני תופס כאן את הקרום, ומפריד אותו מהבשר עצמו, ואחרי שאני אפריד אותו, אנחנו נגלה חוטים. חוטים שהם של דם, שאסורים משום חלב. תוך שאני מפרק את זה לאט לאט. הנה אני מפרק את כל הקרום, ככה בצורה לאט לאט. הגמרא אומרת, מסבירה על חוטי דקפלה, חוטי הכסלים. הכסלים נמצאים פה, הרמב"ם קורא להם פתילות, ותכף נראה את זה. 3 חוטים מימין, 2 משמאל. 3 מימין, כל אחד נפרד ל2, ו2 משמאל, כל אחד נפרד ל3. אני אוציא אחד, את הראשון, זה נקרא חוטי דקפלה. הגמרא אומרת, כת חמים משתלפה. הנה, אני אוציא את זה לאט לאט, כמו שאני מוסיף שרוך, רואים? אתם רואים כבר שם 2? 1, נהפך ל2. הנה. הנה, חוטי דקפלה, זה 1. חוט הבא. הנה. אתם רואים הפעם מתפצל ל2? זה נקרא חוטי הכסלים. הם אסורים משום חלב. הנה אני מושך אותם, מושך אותם, מושך אותם לאט לאט. אני מרגיש שלא נקרעו בפנים. שהגמרא אומרת כד חמימה משתלפה, שזה הבשר עדיין חם משתלף, זה השני. השלישי, הנה הוא. זה קשה מאוד, שזה קר זה קשה מאוד. הנה השלישי, אני מוציא אותו, מושך, מושך, ככה לאט לאט. הנה, השלישי. 3 חוטים האלו שרואים מצד ימין, ראינו כל אחד נחלק ל2, הם נקראים חוטי הכסלים, חוטי דקפלה. כת חמימה משתלפה. נשים אותם פה. צד אחד ניקינו. עכשיו הבשר זה בצד זה מותר לאכול אותו, אבל גם שיהיה את ההמשך, בצד הזה, הנה, בצורה כזאת, אני מפרק אותו. הקרום הזה גם נגע בחלב הקרב. הבשר הזה מותר לאכול. יש מחמירים לגרר תחת הקרום את השומן הזה. ככה, לגרר את זה. יש מחמירים. ויש מחמירים שנהגו כך, ויש כל אחד שינהג כפי שהוא רוצה. אנחנו התימנים לא נהגנו להוציא את זה, הכל מותר. אני מוציא אותו. פשוט שלא יכביד לנו, זה כבר החלק הזה יהיה מותר. אם זה יהיה חלק, אז זה יהיה מותר. אותו דבר אני עושה, כמעשהו בראשון, כך מעשהו בשני. מוציא את הקרום בצד הזה. הנה, פה אנחנו רואים 2 חוטים. 1, 2, צד שמאל. רואים? 1 ו2. מושך אותם. ואנחנו נראה שהם נחלקים ל3. אמרנו מצד שמאל, חוט אחד נחלק 3. חכמים בדקו טוב טוב את העניינים. הנה, אני פותח 1. רואים? אני מחלק אותו ל3. הנה, 3. עוד חוט אחד אנחנו מוציאים. זה חוטי דקפלה לצד שמאל. החוט השני, גם הוא נחלק 3. אותו דבר, 3 חוטים, 2 חוטים מצד שמאל. הקרום פה הוצאנו. פה ממשיכים להוציא את הקרום בצד הזה. שאנחנו נדע לפחות מה אנחנו אוכלים, אם זה מנוכר או לא מנוכר. כל זה, אתם רואים את השומנים האלו, זה חלב שהיה על הכסלים. פה המקום הזה זה חלב דאורייתא, לכן צריך מאוד להיזהר למטה. נוציא את זה עד סמוך, כל זה צד אסור. ניקרנו את כל הקרום, הוצאנו את כל החוטים, 3 מצד ימין, 2 מצד שמאל. השומן הזה בעצמו, סיכמנו,
יש נהגו לגרר אותו, יש נהגו להתיר אותו, כל אחד לפי מנהגו. זה נקרא בשר החופה את הכרס.